שלום לכולם, אני אייל ורמן, ואני שמח לארח את אורי וולף בשרשרת ספרות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. אורי הוא סופר צעיר שהוציא לאחרונה את ספר הביקורים שלו, שומר היערות. חוץ מזה, הוא גם סטודנט בקרוב ומשרת מילואים פעיל. אז אורי, ספר לנו קצת על עצמך וקצת על הספר, על מה הספר. סבבה, אז אני אורי וולף, אני בן 23, גר בנס ציונה. אה, בגדול הסיפור התחיל עוד בתקופת הקורונה שהייתי תלמיד תיכון, שבגלל התקופה, הסגר וזה, אז התחלתי להשתעמם והמצאתי לי בראש כל מיני דמויות וסיפורים, התחלתי להשתעשע עם זה. לא באמת התייחסתי לזה ברצינות עד כמה שנים אחרי שכבר הייתי בשירות הצבאי שלי. והיה יום אחד שהייתי משועמם בבסיס, ופשוט לקחתי פנקס קטן, גודל קטן כזה, ופשוט כתבתי את כל הפרק הראשון של הספר, ובאותו רגע משהו בי, כאילו היה קליק, וכזה וואו, יש פה משהו, יש לי את זה. וזה היה עוד לפני המלחמה. כמה חודשים אחרי זה פרצה המלחמה, 7 באוקטובר, ואני כבר הוקפצתי ביחד עם כולם. זה היה בערך חצי שנה לשחרור שלי. וקצת לפני שסיימתי את השירות הסדיר והתחלתי את המילואים, אמרתי אני אתן לעצמי אתגר, והתחלתי לכתוב את הספר מההתחלה, כאילו אמרתי אני אתן את האתגר ונכתוב אותו עד הסוף. ולקח לי בערך שנה פלוס כזה, ובסוף הגעתי לתוצאה, פחות רואים, הנה שומר היערות, וזה הספר שלי. ספר פנטזיה שמתרחש בעולם שלנו. הוא מספר על שבט של בני אדם מבודדים משאר האנושות, הם חיים על אי בודד באזור קרוב לדרום אמריקה, ויש להם יכולות קסם של שליטה בצמחים ודיבור בעלי חיים מאוד מחוברים לטבע. ויש דמות אחת, יש בן אדם אחד מהשבט שקוראים לו דיירון, שהוא יוצא למסע מחוץ לבית שלו כדי להוכיח את עצמו. וזה העיקר של העלילה, והשאר, מי שיסתקרן מוזמן לקרוא. אז אני באמת הסתקרנתי, ואני קראתי, ואני ממליץ בחום על הספר. מקורי, מיוחד. אתה בעצם עשית ספוילר שהוא מתרחש בעולם שלנו, אבל מה שאהבתי בספר זה שזה לא כל כך ברור. כי הנקודת מבט שממנה מתחילים את הסיפור היא של דיירון, בעולם פנטסטי, ואנחנו בעצם נחשפים לתרבות שהיא לא בדיוק, ספק אנושית, ספק לא, ספק על-טבעית, ספק לא. ובהדרגה אנחנו נחשפים בעצם לחיבור של זה לעולם האמיתי. עכשיו, אני קראתי ובאמת זה קצת הזכיר, היו דברים שהזכירו לי יצירות אחרות ורעיונות, והייתי רוצה לשאול אותך איזה יצירות השפיעו עליך, אם יש כאלה, מבחינת בניית עולם, מבחינת סגנון. השפיעו עליו במיוחד, בתור חובב הארי פוטר מושבע, הייתי חייב לקשר את זה איכשהו, אז זה בעיקר בעניין, כמו שאמרת, של עולם קסם שמסתתר בתוך העולם שלנו, אז מאוד אוהב את הקונספט הזה, והיה לי רצון שזה יהיה מאוד מוחשי אצלי בעולם שיצרתי. נוסף לזה, הסגנון כתיבה שמאוד השפיע עליי זה של ברנדון סנדרסון, שהוא יש לו את יקום הקוזמר שלו, של ספרי פנטזיה, שהתחלתי לקרוא לפני כמה שנים בתקופת התיכון והתחברתי מיד. אז זה מאוד השפיע עליי גם מבחינת סגנון הכתיבה שלי, מבחינת כל מיני דברים שקורים בתוך העלילה, מסרים שזה מאוד השפיעו. אז זה בעיקר שני העיקריים שלי. אז, אז נגעת במילה מסרים, אז באמת הייתי רוצה לשאול, איזה מסרים אתה רוצה להגיד באמצעות הספר? כי אני מניח שכמו כולנו, אם אנחנו מספרים משהו לעולם, יש לנו מה להגיד. אז מה היה חשוב לך להעביר לקוראים שלך? טוב, שומר היערות, אני מאמין שמעבר לזה שזה ספר פנטזיה, זה סיפור לחיים. הוא מספר על גבורה אישית ועל איך אפשר לקום מכישלון גם כשאף אחד לא מאמין בך יותר. העניין הוא של הדמות הראשית שלי, שהוא בעצם חווה טלטלה, חווה משהו שמשפיע על המשך חייו, והוא מפסיק להאמין בעצמו. אנשים אחרים מפסיקים להאמין בעצמו, וכך הוא מפסיק להאמין. הוא לא חושב שהוא מסוגל. הוא מנסה לבנות את עצמו מחדש, להוכיח את עצמו מחדש לכולם, ובעיקר לעצמו, שהוא ראוי להיות גיבור. שהוא ראוי
להיות חלק מהשבט, שיתייחסו אליו כמו שהתייחסו אליו בעבר. כולם עושים טעויות, כולנו, אבל כולם גם לומדים מהם. זה הדבר העיקרי שרציתי להעביר. זה באמת מסר מאוד חשוב. אה, זה מסר שמגיע מחוויות אישיות. אני יודע שאתה לוחם במילואים וגם בסדיר. האם יש חוויות מהמלחמה שהשפיעו עליך, שגרמו לך, שנכנסו לתוך הדמות של דיירון? כן, היו הרבה דברים שהשפיעו. אני, בקצרה, בשירות הצבאי שלי, אני יצאתי לקורס מפקדים לתפקיד מסוים. סיימתי את הקורס ועשו לי טלטלה, זה שינו לי את המקצוע שהייתי מיועד אליו, ואז שינו לי גדוד. הרבה שינויים בהפרש זמן ממש קצר. ובאיזה שלב הגעתי לתפקיד שסוף סוף יכולתי להוכיח את עצמי, להראות שאני מסוגל לזה. אבל הייתי בחברת אנשים, מפקדים שהיו מקבילים אליי וגם קצינים שלא התייחסו אליי בכבוד, לא כמפקד ולפעמים גם לא כבן אדם אפילו, וזה הגיע למקומות מאוד אפלים, וזה עוד לפני המלחמה. אחרי המלחמה היו עוד דברים, עוד סיפורים כאלה, אבל כשהתחלתי לכתוב את הספר, אני לא הבנתי עד כמה השירות הצבאי שלי באמת השפיע על הסיפור. אני יודע שאם הייתי כותב את הסיפור הזה, אותה עלילה, אבל בתקופה שהייתי בתלמיד תיכון, לפני הצבא, הוא היה נראה אחרת לגמרי. המסר של הסיפור, החוויה האישית של הדמות, הייתה שונה לגמרי. מעניין. וששמתי לב, בעצם הספר הפך להיות התרפיה שלי ודרך שלי לשחרר את הדברים שחוויתי. יש שם דברים שרק אני יודע למה כתבתי אותם כמו שכתבתי. אז בהחלט מאוד השפיע. מעניין. אני גם בטוח שאתה אולי זה סוג של הצטנעות להגיד רק אני יודע להגיד למה התכוונתי, כי אני בטוח שכל אחד שיקרא את זה יתחבר. זאת אומרת, למי מאיתנו אין חוויות של קושי בלהוכיח את עצמו, של כישלונות. ובאמת, הדמות של דיירון זה מישהו שעובר מסע גיבור במלוא מובן המילה. והוא קם, כמו שאמרת, מכישלון להצלחה במסלול מאוד לא שגרתי. זה מסר שנוגע לכולם, אני חושב. והייתי רוצה גם לשאול קצת על העולם הפנטסטי, שיש בו ממש בניית עולם, עם טרמינולוגיה ומילים ומערכת קסם, לא ברורה מההתחלה, היא מתבררת תוך כדי, וגם לאויבים יש את מערכת הקסם שלהם. אז הייתי שמח לדעת איך בנית את העולם, מאיפה חשבת אפילו סתם על המילים המומצאות ששתלת בספר. כן. אז לגבי המילים, נכון, יש מלא סיפורים של לא משנה אם הדמות הוא בן אדם, חייזר, איזה שד ממד אחר, כולם מדברים אנגלית, כולם פשוט מבינים אחד את השני בלי שום הסבר. אז זה טרופ שאני מאוד שונא בספרים כאלה, אבל רציתי להדגיש את זה שלשבט מבודד משאר האנושות, יש שפה משלהם, יש להם מסורות משלהם, מנהגים משלהם, שונה לגמרי. וכדי, מה שנקרא, לעקוץ את העניין הזה של יודעים את השפה, פשוט אמרתי, הם מאוד חכמים, הם לומדים את כל השפות של בני אדם, ויש להם את השפה משלהם. אז ככה, מה שנקרא, עקפתי את זה בצורה שאני חושב שמאוד עזרה, מאוד עבדה. והמילים עצמם, רובן אין להם משמעות אמיתית, אני די חיטטתי קולות בראש עד שמצאתי משהו שאהבתי. יש כמה ספציפיים שיש להם משמעות, לדוגמה, המונחים של אמא ואבא בספר, שהם ביססתי אותם לשמות של ההורים שלי, אז כזה היה מאוד נחמד שההורים שלי גילו על זה, אז זה היה מאוד הוחמאו. גם מבחינת המערכת הקסם, זה גם משהו שהושפע מאוד מברנדון סנדרסון והמערכת קסמים בעולם שלו. שמצד אחד מאוד רציתי להדגיש איך זה עובד, שיבינו את המערכת שיהיה כמה שפחות חורים בעלילה בעניין הזה, אבל מנגד להשאיר מקום גם למסתורין, וואי, איך עושים את זה, מה קורה פה, אז כן חשוב להשאיר את זה. וגם, אני חושב שעולם הטבע מאוד נוכח בסיפור, החיבור בין בני אדם לטבע, קונפליקט בין בני אדם לטבע.
אז זה גם מגיע מאיזשהו מקום של חיבור לטבע, איזשהן חוויות אישיות. לא הרבה, זה כן פשוט רעיון שבין הרעיונות שהיו לי. כן, מן הסתם, לא אוהב טבע, אני אוהב לטייל, אוהב זה. עשה אה, לי המון חשק לטייל, כן, התיאורים זהו. של אני ההסתובבות עונה, בג'ונגל. אני עונה ספציפית לא הייתי בדרום אמריקה, הייתי באוסטרליה האמת, אבל דרום אמריקה זה גם משהו שאני מקווה להיות בו בעתיד. אה, עדיין מאוד, כן, זה משהו שבהחלט היה מאוד נחמד לחוות ולהרגיש איך זה להיות בסביבה שהיא לא עירונית, זה היה חלק מהעניין, כאילו לעשות איזה עלילה שלא חלק מהעולם שלנו, אבל במקום שהוא עדיין מיוחד יחסית, אז לכן בחרתי את יערות הגשם. מקום שאפשר להגיד שהוא עוד לא התקלקל. אני אפילו, אני אפילו אצטט איזשהו קטע שאני זוכר שמצא חן בעיניי, שדיירון פוגש ילד מודרני, אפשר לקרוא לזה, ו... והילד מפגיש אותו עם ממתקים, מביא לו מרשמלו, ודיירון טועה, מסתכל, מריח, ואומר, מה זה הדבר הזה? תביאו לי פירות, אני כן, לא מבין את הרעיון. כן, זו הייתה בדיחה שמההתחלה הייתה לי בראש, אז הצלחתי לשים אותה. כן, אני חושב שלכדת שם איזשהו מחשבה שעוברת לנו בראש, במיוחד מי שבתחום של פנטזיה של האם אנחנו במקום שבו אנחנו אמורים להיות כבני אדם, האם לא התקלקלנו בדרך. אה, תספר קצת אולי על תהליך הכתיבה של הספר, מה היה לך יותר, מה יותר זרם, מה היה לך יותר קל, מה היה לך יותר קשה. טוב, דברים שהיו לי קלים זה בעיקר להיכנס לראש של הדמויות, בעיקר הדמות הראשית, ועוד דמויות שמופיעות בהן בשאר הסיפור. שזה תכלס היה רבדים שלי, של כאילו אישויות שיש בתוכי, וכזה הם הצליחו להיכנס לראש של הדמויות האלה ולהבין איך התנהגו באותה רגע. כי תכלס זה, אז כל הדמויות באו אצלי מהראש, אז הגיוני שהם יהיו חלק ממני. בסופו של דבר זה משהו שהיה לי יחסית קל. היה לי קשה במובן של היו לי הרבה רעיונות, הרבה קווי עלילה שונים, והיה לי בהתחלה קשה לחבר את הכל לדבר אחד, וזה גם לא בדיוק כתבתי את הספר בסדר כרונולוגי. דוגמה הכי טובה זה שידעתי מה יקרה בפרק 1, ידעתי מה יקרה בפרק 3, אבל לא היה לי מושג מה יקרה בפרק 2. אני Hmm. די חיכיתי עד שדי סיימתי לכתוב את הספר, וחזרתי לפרק 2 והתחלתי לעבוד עליו. אז זה העניין הזה, היו לי עוד הרבה דברים שבסוף לא נכנסו לספר, כי זה פחות הסתדר, רעיונות שפחות זרמו, אבל בסך הכל אני חושב שאחרי עבודה קשה, בטח עם העורכת שלי, הצלחנו להגיע למצב שיצא ספר מההתחלה ועד הסוף, זורם, טוב לקריאה. מי זאת העורכת? אתה תרצה... קוראים לה שקד קמקר. יפה, יפה מאוד. ואחרי הכתיבה, הרי אחרי הכתיבה אנחנו מגלים שבעצם העבודה רק מתחילה. תרצה לספר על איך, איך נראים החיים שלך מאז שהספר יצא לעולם, ואיך, איפה אתה עומד שם? כן, אז בעצם, כשכתבתי את הספר, אז זה די היה סוד, רק מעטים ממשפחה קרובה, חברים ידעו, לא כולל ההורים שלי, הם לא ידעו. ואז כשסיפרתי על זה, שאחרי שסיימתי לכתוב את הספר, אמרתי אני מוציא אותו לאור, זה היה מאוד מפתיע בשביל ההורים שלי, ולאט לאט תוך כדי התהליך התחלתי לשתף יותר חברים קרובים על זה שאני עומד לעשות את זה, וממש תוך כדי התהליך היה לי כל כך מפחיד לחשוב על מה יחשבו, מה זה, האם אני מוכן באמת להוציא את הדבר הזה החוצה, משהו שאני כתבתי מהנפש שלי, על דברים שחוויתי. זה היה מאוד קשה בכל התהליך, אבל ידעתי דבר אחד למרות הכל, שאני עושה את זה. ואחרי 7 חודשים בערך של עריכה ועיצוב והכל, הוצאתי את הספר. ביום שבעצם הכרזתי את זה רשמית, אני לא צוחק איתך שאני אומר ששלחתי הודעות וואטסאפ לכל הקבוצות שהייתי בהן ולכל בן אדם שאי פעם הכרתי על הספר, וקיבלתי רק הודעות משמחות, מרגשות, אפילו כזה חלק אמרו שכל כך מקנאים בי על זה שהצלחתי לעשות את זה, התגברתי על הפחד, והרגשתי איזה, הייתי שלי לכולם, בין אם אתם רוצים להוציא ספר לאור או כל דבר אחר, זה החלום שלכם,
זה מה שאתם רוצים לעשות, אל תיתנו לאף אחד אחר להגיד לכם מה אתם שווים. זה הכי חשוב, זה מה שאתם רוצים לעשות. אני לגמרי לגמרי מסכים. אה, ומבחינת עצם זה שעכשיו אתה ככה מנסה, אמרת נכון, בהתחלה זה היה בסוד, אחרי זה חשפת למעגלים הקרובים, ועכשיו אתה מציג את מרכולתך לעולם. איך אתה עם המעבר הזה, מבן אדם רגיל לבן אדם שבעצם רוצה להגיד, הנה, תסתכלו עליי, יש לי פה ספר, בואו תסתכלו עליו, תקראו אותו. אה, זה תהליך, זה תהליך קשה. זה קשה מאוד, בטח עבורי, שהייתי בין הילדים הכי שקטים, הכי מופנמים שנראה לי אפשר להכיר. באמת על תקופות שבקושי דיברתי, ואם דיברתי אז דיברתי ממש חלש. היה לי מאוד קשה להביע את עצמי, וזה חלק מהעניין של מה שקרה שהיה לי את הקליק הזה, שכתבתי את הפרק הראשון. פתאום קלטתי שזה יכול להיות הדרך שלי להביע את עצמי, הדרך שאני טוב בה להביע את עצמי. וזה מה שבאמת ריגש אותי בקטע הזה של סוף סוף יש לי הזדמנות להביע את עצמי, להראות מה אני שווה בקטע הזה. מהמם. וככל שאני מתקדם עם הפרסום של הספר ופרסום של דברים שאני מעלה ברשתות החברתיות, לאט לאט אני מתפתח יותר ואני מרגיש יותר ביטחון על עוד דברים שכתבתי, גם אם זה דברים קטנים, שירה או סיפורים קצרים. קצת לאט לאט בונים את הביטחון, זה לא בא בבום. אז בוא באמת אולי נגיד, שומר היערות, איפה הוא זמין, איך הוא נגיש? אז הוא זמין, עותק פיזי אפשר מהאתר שלי, הוא גם נמצא ברשתות החברתיות. עמוד אינסטגרם שלי, אורי וולף, קו תחתון רייטס. יש שם את כל הכישורים, גם לאתר שלי, וגם דרך בוקפוד אפשר להזמין, וגם דרך אתר עברית, מי שרוצה עותק דיגיטלי. מהמם. יפה. אה, יש לך תוכניות לעתיד עם בעולם שבנית, או אולי בעולמות אחרים? מה אתה זומם קדימה? יש לי רעיונות לספר המשך, לא התחלתי לכתוב אותו, זה מחכה שאם יהיה ניצוץ אז אני אתחיל לכתוב אותו, אבל כן בניתי בסיס לאם אני אצא ספר המשך. בנוסף לזה כן יש משהו אחר שכתבתי, לא ספר פנטזיה, ספר הרבה יותר קליל, משפחתי, מבוסס האמת על חוויות ילדות שלי. אז הוא מחכה לרגע שהחליט שהגיע הזמן להוציא אותו. וחוץ זה, כפי שאמרתי, יש לי עוד מהתיכון הרבה רעיונות להרבה סיפורים. אז ברגע שמשהו יתפוס אותי, אני מקווה שהוא באמת, בסופו של דבר, יהפוך לספר משלו. יפה. ואנחנו עכשיו תופסים אותך ממש במילואים, נכון? זאת אומרת, אתה בחופשה ממילואים, אבל אתה בשירות מילואים מתמשך כרגע. כן, אני בעצם השתחררתי באפריל 2024, ומאז היו לי 14 מילואים סך הכל, עכשיו אני בסבב הרביעי, בבית לחופשה קצרה. אני בחיית תותחנים, אני בתפקיד שבעצם אני אחראי על הכשירות התקשורית של הפלוגה, ואני מדבר עם המסתייע במידה וצריך ירי ארטילרי, אז זה עיקר התפקיד שלי. ואני גם מכיר חוויות צבאיות, גם הייתי ביחידה לוחמת. אם יש משהו שאני יודע להגיד על הצבא, זה שזה לא סביבה שקל לכתוב בה. ואתה ממש כתבת בזמן הצבא, אם הבנתי נכון. כן, רוב הספר נכתב בזמן הצבא, וזה התחיל לפעמים פשוט לוקח מחברת וכותב שיש לי זמן, הרבה פעמים הייתי במשמרות לילה אז כתבתי כאילו משכותי, אני מסתובב בבסיס ואני חושב על רעיונות, זה כאילו, כבר הייתי עמוק בתוך זה. אה, פשוט כל פעם שהיה לי זמן פנוי, פשוט כתבתי עוד חלק ועוד חלק ועוד חלק. כתבתי בזמן גם על... שהתותחים רועמים. כן, זה בהחלט רועש. כן. זה גם הכניס לאווירה, זה כזה, אתה מרגיש את זה ככה. ואז גם כתבתי הכל על דפי נייר, המחברות, אחרי זה הייתי צריך להעביר הכל למחשב, זו הייתה עבודה. אבל בהחלט הצלחתי למצוא את הזמן לכתוב את זה. הספר נכתב אחרי השביעי באוקטובר, אם אני מבין נכון. הרעיון היה הרבה מלפני 7 באוקטובר, התחלתי לכתוב אותו באמת
אחרי, כאילו, בערך חצי שנה אחרי. כן. יפה. אתה היית רוצה אולי להקריא תקציר, או להקריא איזשהו קטע ספציפי, שככה יכול לתת לנו איזו טעימה קטנה? אפשרי. בעצם זה קטע שבעצם עכשיו מסכם את המהות של הספר, את המשמעות שלו. תמיד קרסתי במצבים כאלו, וכנראה תמיד אקרוס. ולמעשה, גם עכשיו אני מרגיש שאני קורס. אבל לוחם חזק, אדם חזק. זה מי שתמיד יודע שעליו לקום בחזרה, אחרת הוא לא יתקדם לעולם. הלוואי שהייתי מפנים את זה מוקדם יותר בחיי. יפה. עוד שאלה, יש קהל יעד שעליו אתה ממליץ על הספר במיוחד, מבחינת גיל, מבחינת פרופיל של קוראים? זה ספר פנטזיה שאני חושב גילאי 12 ומעלה יכולים ליהנות ממנו. בנוסף לזה אני חושב כל לוחם, מילואים, סדיר, כל מי שבעצם חווה דברים שכל הלוחמים חוו בשלוש שנים האחרונות, אני חושב שזה באמת אפשר להתחבר לספר הזה. ואני חושב שכל מי שמרגיש שהוא במקום שמורידים אותו, מרגיש שאין לו ערך, אין לו אמון בעצמו, כמו שלצערי אני חוויתי, זה ספר שיכול מאוד לעזור בקטע הזה, להבין שכולם שווים משהו, זה רק אתה מול עצמך. יפה. יש לך טיפים ככה לכותבים צעירים, לקוראים? בואו נראה. קודם כל, אל תחשבו שהטיוטה הראשונה זה מה שיצא, זה תמיד, עוד לפני שבכלל זה יהיה בעיניי, עורכת מקצועית תסתכל על הטקסט, זה יעבור עוד עריכות שלכם ושינויים ומסיבים וזה. לא כל הרעיונות שהיו לכם בהתחלה באמת ייכנסו בסוף, ויכול להיות שייכנסו תוך כדי רעיונות חדשים. אז לפחות בהתחלה, כדאי לא להיות פרפקציוניסטים, כי אז אתם תיתקעו עם זה הרבה זמן. אה, בנוסף, זה כן משהו שאני עשיתי הרבה, שקראתי איזה הליכות לניקוי הראש. פשוט הסתובבתי איפה שאני גר, כזה הליכה של שעה, אני לעצמי עם המחשבות שלי, ולאט לאט הצלחתי לבנות עוד דברים בעלילה, לתקן כמה חורים. תוך כדי זה כאילו הלך לי יותר מהר. כתיבה בראש. כתיבה בראש, גם כתיבת רעיונות בראש, ולסדר לסדר את הקו עלילה. כי להסתכל על דף ריק במחשב, זה להרבה זמן, זה כאילו, זה לא יעזור. אז לפעמים צריך לקחת איזה רגע לעצמך, לצאת החוצה לעשות משהו אחר, בסוף הרעיון יחזור. לדוגמה, לי פתאום רעיון שצץ לי במקלחת, אז התחלתי לכתוב אותו. גם קורה. והיו דמויות שהחלטת בסוף להוציא, או שינויים ככה מעניינים, דברים שכאב לך להוציא מהספר, ועשית את זה בעריכה? כן היה לי קו עלילה אחד, שתכננתי היה איזה דמות מסוימת שתכננתי שהוא גם יחזור בסוף, ובסוף זה כאילו לא הסתדר עם מה שרציתי, והסיום הפך להיות שונה מהכיוון המקורי. בנוסף לכיוון ההפוך, היה לי דמות שהעורכת שלי הציעה לי להוסיף, שהוא לא היה בהתחלה, הוא לא היה קיים, אז אני הוספתי אותו באיזה שתי מקומות שהרגשתי שהוא מתאים, וכל כך התאהבתי בקונספט של הדמות הזאת, ברמה של אם אני כותב ספר המשך, אני יודע כרגע מה יקרה איתו, אני לא יודע מה יקרה עם דיירון. מעניין. כן. אתה יכול לתת ספוילר, או שמעדיף שלא בשידור? על איזה דמות אתה מדבר? הוא דמות שמייצג את הוויתור לעצמך. הוא מבחינתו ניסה כמה פעמים לעשות משהו שהוא רצה, ובסוף החליט לעצמו שזה לא בשבילו. הוא החליט לוותר, והוא טוען שהוא בסדר, טוען שהוא יכול להסתדר בלי זה, אבל הוא משקר לעצמו. כולם יודעים, הוא עצמו יודע עמוק בפנים, שהוא עדיין רוצה את זה, הוא פשוט מפחד מדי. יפה. אמ, אז אנחנו לקראת סיום, ואני באמת, כמו שאמרתי בהתחלה, אני אגיד שוב, ממליץ לכולם
להכיר את הספר ולקרוא אותו. ואורי, אם יש לך עוד ככה איזשהו נושא שאולי היית רוצה לגעת בו, שיכול לעניין את מי שמקשיב לנו? אתה רוצה לחשוב על זה? אני חושב שכל מי שמחפש איזשהו ספר פנטזיה ישראלי, מודרני, איכותי, מבחינתי זה אחלה ספר, ואני יכול לומר על אנשים שקראו אותו, שמאוד אהבו, מאוד התלהבו. בקיצור, אני חושב שזה ספר שגם אם אולי לא חובבי פנטזיה במיוחד, הוא נוגע לכולם. יפה. טוב, טוב מאוד. אז היה לי ממש כיף לדבר איתך, וממש כיף גם לקרוא את הספר, ואני מחכה לשמוע על על הדברים העתידיים שתעשה. תודה רבה. אתה רוצה גם ואז לשתף אם אהבת משהו בספר, משהו ספציפי? אהבתי את הדרך שבה חשפת בהדרגה את החיבור לעולם שלנו, שדיירון מגיע לדרום אמריקה, אנחנו לא יודעים שזה, בהתחלה הוא אומר, כן, מקום שאנשים אחרים קוראים לו דרום אמריקה, זאת אומרת, יש הזרה של העולם שלנו, אנחנו, מהנקודת מבט של אותו שבט מסתורי, אנחנו שומעים על עצמנו. ואז כשהוא מגיע ופוגש את סיימון, שזה ילד באמת עם אישיות כובשת, ושקל להזדהות איתו, ושהוא מייצג איזשהו משהו ילדי, שהוא מתבונן, הוא בעצם מתבונן בצורה יחסית אובייקטיבית, הוא רואה, הוא מגיע מהרקע של הבני אדם, של אבא שלו, שבא לדרום אמריקה בשביל להרוויח כסף, וגם אם זה על חשבון פגיעה בטבע, אבל הלב שלו לא איתו, הלב שלו עם הטבע, ועם דיירון, ועם השמירה על היער. אז המשחק הזה של נקודות המבט הוא מאוד מיוחד ועבד ממש טוב בעיניי. תודה. מאוד מעריך. טוב, תודה רבה. תודה לכם. אורי נתראה. וולף, תודה רבה. תודה רבה. ביי. ביי.